This movie is made in Eilat with divers from Ulpan 112 at Magan Mikhail. We all took part in the diving course with Shimon Gill as instructor, and in the end of the course he took us to Eilat to dive in the Red Sea. ושנינו בודדים כאן על מיטת מים קרים מחדי חמים פה נהיה שנים פה את הכבשים אותו ספרנו מעלינו לא נרדם כי החלום הוא שנינו רק שנינו יש אהבה בינינו אז בואי אליי לעוד לילה לבן בואי אליי לעוד לילה לבן היום אני מבין ומתבלבל למרות החושך המוחלט עלייך מסתכל, כך קל לי לדמיין אותנו, קל לי לאחר שהזמן יפסיק לצחוק עלינו ונתקרבל כי את יפה יותר כשידייך מחבקות אותי יפה יותר מרגע לעוד רגע זה מפחיד אותי כל רגע יחד הוא אומנותי בואי אליי לעוד לילה לבן בואי אליי לעוד כל הזמני מתעללות זוכר וכל מבט קטן הפך מגע בוער ואז הרגש של אמש קם וגובר ועתיד להיות עבר בטוח וזוהר אנחנו כל לילה עוברים ליום קצת מתבלבלים בין מציאות לבין חלום אחת יודעת אני כאן גם שיהפוך הלילה ליום לבן אז בואי אליי לעוד לילה לבן בואי אליי לעוד לילה לבן בואי אליי לעוד לילה לבן בואי אליי ללילה לבן בואי אליי לעוד לילה לבן אולי הלילה בואי אליי לעוד The Satil is a sunken Israeli warship. It's resting inside Eilat Harbor and it's only 100 meters from the shore. It's resting 24 meters below the surface and it's quite a thrill because when you jump in the water you immediately see the bow on the ship when you look down. מחכים שמשיח יבוא שיח איש מפתח יבוא בכל יעקב בו מצמלים בירוחם ומצמץ בשפתיו יהודה מסתכל בשעון ומפלפל בעיניו במשרד הצפון עשייני ועל יום עץ חר הצהריים ובחוץ העולם מתרוצץ לוחץ המזמון משיח לא בא
עכשיו אנשים מתוחים, הדלת נפתחת ובדלת כולם חיוכים, השחור מלולה, הדלת ארציאלי ירדנה יוצא, עזרא לא מפסיק לעשן, נגיחד מתחלף שעה ושעה, זקן ארציאלי יודע שהוא לא ראה, שיער ומראים בקולו על הבן, משיח לא בא, משיח גם לא מטלפן, פעמון הכניסה מנסה ונשאר במזגן, מלביץ את ירוחם לדלת חותך בעשן, ארציאלי הבן מסתכל עליו מהצד, ובפרח מתגלה שוטר עם הכובע ביד, ויהודה אומר משהו בטח קרה, עונה לו ירוחם סתם לא שומעים משטרה, עונה השוטר הייתה תאונה ולכן משיח לא בא, משיח גם לא מטלפן, תאונה למי שואל, ארציאלי הבן, תאונה למדינה עונה, השוטר המסכן, הבורסה נפלה, אנשים קופצים מהגג, גם המשיח קפץ והודיעו שהוא נהרג, הכל אבוד, בוכה עזרא העבודה, משיח בשמיים